וואו, הגמרא אומרת, כל הנקבר בארץ ישראל כי הוא נקבר תחת המזבח. ושם כתוב, וכיפר אדמתו עמו. מי שנקבר בארץ ישראל מוחלים לו כל עוונותיו. אז אחד יגיד, טוב, עכשיו אני עושה רק עבירות, יקברו אותי פה, יקברו אותך בג'הנם, יקברו אותך. מי שחוטא בארץ ישראל, החץ לו דאבל, הוא חוטא כפול. למה? אינו דומה חוטא ברחוב לחוטא בארמון המלך. גם זה צריך לדעת. יש פה זה לשתי הכיוונים. תרגע, יש פה גם בעיה. צריך לדעת, אתה נמצא בארמון המלך, פלטרין של מלך. בוא נשמור על הכללים כמו שצריך. בואו נדע שתפילה בארץ ישראל זה לא תפילה בחוץ לארץ. כמו שתפילה בחוץ לבית הכנסת זה לא כמו תפילה בבית הכנסת. כמו שמביא מרן בסימן פ"ט שיש מצווה להתפלל, ככה סובר הראש, שיש מחלוקת רבנו יונה והראש, אבל להלכה נזהרים בזה, שאפילו מאדם שמתפלל ביחיד צריך להתפלל בבית הכנסת, כי תפילתו של אדם נשמעת בבית הכנסת. גם תפילה בארץ ישראל זה לא כמו תפילה בחוץ לארץ. לעולם לא. אין לתאר ואין לשער, אין להשוות בכלל. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת, זכיתי להיות בארץ ישראל. אדם הולך 400 בארץ ישראל, כל 400 שאתה הולך עושה מצווה, שנאמר קום והתהלך בארץ לאורכה ולרוחבה, פילי פלאות. מה אתה רוצה עוד? כל 400 יאללה מצווה. מה עוד? חוץ לארץ כל 400 אתה מקבל קינים. מה אתה מקבל שם? מה תקבל חוץ לארץ? מה אפשר לקבל שם? אין שם כלום. ארץ העמים, תומת ארץ העמים, מה נאמר עליהם? אז זכינו. אז כל אחד ידע, גמרא אומרת, ארץ ישראל נקנית בייסורים, תורה נקנית בייסורים, עולם הבא נקנה בייסורים. כן, נכון, ארץ ישראל נקנית בייסורים. ארץ ישראל יותר קשה, גם בפרנסה, גם בבלבולים, נכון! אבל תשים לב איפה אתה נמצא, אח שלי.